הזו הייתה דוגמה קלאסית לתזמון המושלם של שוש. The Edge of Heaven, קצה גן העדן. שמענו את וואם, ואנחנו עוברים עכשיו אל מרועייננו הבא כאן באולפן, ושמו קובי מנורה. שלום קובי. שלום אופיר, שלום למאזינים. מאוד מאוד מוזר להיות כאן באולפן, בתור אחד שגדל כאן באולפן הזה, אולפן 5, לימים גם לאולפן של אהוד מנור, שהיה כאן מגיל מאוד צעיר, עבד בין השאר עם שוש אתרי, גם בהפקה וגם בתור הפקת הכנת קפה, אחר כך גם שידרתי ברשת ג' כפי שאתה יודע, והמאזינים נכון. בוודאי יודעים. נכון, משנת ה-90. ה-90. עד שנת 97 בעצם שידרתי. אתה לא כזה זקן. כן, אז היא בעצם כמובן התחלפתי בכיסא אחריה או לפניה, או שהייתי מחליף אותה שהייתה חולה. תגיד, איך זה היה לשבת בכיסא אחריה? תראה, לא באמת. לא, תשמע, זה היה חם. זה היה חם. חם, חם, היא לוהטת. היא הייתה לוהטת. ואחרי לוהט, זה פשוט הכיסא היה באמת היה חם. אבל תשמע, אני התחלתי כמו כולנו, בעצם כמו נער, שומע רדיו, מקליט, שוב עם הקלטות, עם הפאוז, עם הרקורד, ומחכים שהיא תגמור, תתחיל לדבר, ולא הייתי מקליט את השירים, הייתי מקליט את הדברי קישור. אתם הייתם מקליטים את השידורים. לא, אני הייתי מקליט גם את הדברי קישור. אני חולה נפש, הייתי מוחק את השירים, הייתי מקליט רק את הקטעים של הדיבורים שלה ושל שדרנים אחרים, כי הייתי רוצה להיות כמוה. היא לימדה אותי רדיו. אני התחלתי בתחנות הפיראטיות, ובעזרת הכישורים המעטים שהיו לי גם הצלחתי עוד להגיע איכשהו לרשת ג' שהרבה אחרים כמוני ניסו ולא הצליחו, והיא זו שבלי אפילו לדעת, לימים אחר כך ידע, כי היינו מאוד קרובים והיינו גם עורכים כל מיני תוכניות ביחד, והיינו כל מיני, הייתי גם מצא בבית הרבה מאוד פעמים, אבל בהתחלה זה היה פשוט כמו שאתה אומר, לשבת על הברכיים שלה וללמוד, ללמוד דרך הרדיו. זה עם הברכיים שלה, היא לא אוהבת את זה. היא גם לא סנה שיגידו בת כמה היא, ותמיד בכל הזדמנות, רק אל תגידו, 22, רק אל תגידו, רק אל תגידו בת כמה אני, לא רוצה לשמוע את זה, אל תגידו שלא ידעו, שלא יגלו, וכמה עצוב דווקא שבן אדם הולך, הכל כמובן יוצא החוצה, ששמעתי את הידיעה, כמובן שהייתי מתחת לבית שלה באותו ערב, היינו שם עד 2 לפנות בוקר, המשפחה הייתה למעלה, לא נתנו להם אפילו לרדת למטה, בגלל התקשורת הרבה שהייתה שם, אנחנו העברנו שידורים לרשת בית שהיו באותו לילה, העברתי כל מיני דיווחים לחדר החדשות של רשת בית, וסיפרנו להם מתי מגיע הפרמדיק, מתי מגיע כל הפרוצדורות שהיו צריכים לעשות באותו ערב שם, השכנים שם כולם יצאו, החתולים, אני נשבע לך אופר, היא הייתה מאכילה, חתולי רחוב, היא הייתה קונה סכים, אני פשוט בשוק מהעניין הזה שלדעתי, ואני עכשיו לא צוחק, החתולים הרגישו משהו, היא הייתה יורדת למטה, הייתה מאכילה אותם, החתולים הגיעו. עשרות של חתולים. זה פשוט לא יאמן, בתור שכן, לא כך קרוב, אבל גרתי לא רחוק מנה, אבל מי שידע וגר בבניין שלו, בבניינים ליד, ידע את האהבה הגדולה שלה, ושוב, כמו שאומרו קודם, אני פשוט כל מה שאני אגיד עכשיו לא יחדת כבר 4 שעות מדברים עליה, אבל הכסף המעט, אנשים לא ידעו את זה, צריך להגיד את זה, זה לא כך כיף להגיד את זה, אבל היה לה הרבה בעיות כלכליות, ועם המעט כסף שהיה לה, היא הייתה הולכת לסופר, הייתה קונה אוכל לחתולים. אני חייב לומר לך, שלא רק אתה, גם אני הייתי יושב ומחכה אותה, יושב מול הראי ועושה כאילו אני שוש אתרי, ושאלו אותי, מה אתה רוצה להיות גדול? שוש אתרי. אני רוצה להיות שוש אתרי. אני הייתי מראיין את אחותי, הייתי אומר, את היא מאזינה, והייתי מקליט, וכמובן, כמו כולם בעצם. קובי, מה רצית שנשמע? איזה קטע? תשמע, בשמונה באפריל 96 הייתה התוכנית האחרונה של לוהט, וזה הפתיחה, כך היא פתחה את השידור. בוא נשמע את זה. שלום לכם, תראו, אני רוצה לעשות תוכנית רגילה היום, זה מה שתכננתי, ואני רואה כל מיני פרצופים מדושני עונג, ועושים לי תנועות מגיונות מהקצה השני, מהצד השני של הזכוכית, אני כנראה שבונים כל מיני הפתעות, אני לא יודעת כלום עליהם. חבר'ה, אל תפשלו, בואו אני אפתח כרגיל. כאן שוש אתרי, זו התוכנית האחרונה שלי ברשת ג' אני איתכם עד 2, לוהט, המפיק אריה צוברי, אילן אשר בהפקה, צ'יקו כאן בהפקה, קובי מנורה בכלל, הוא כאילו הכין כאן, אני לא יודעת מה, כינוס של ארגון האום, וצביקה שהקין, הבוגד, שחזר לשדר איתי, גילינו אחד את השני צביקה, עכשיו אתה חוזר בתוכנית האחרונה, טוני פיין מוסיקה. מי עוד, שכחתי מישהו? אז אני אמרתי להם, אמרתי לטוני שיכין הרבה מוסיקה, כי היום אני רוצה הרבה מוסיקה, אבל נראה לי שזה לא יינתן בידי. לא קורה לי הרבה, אני נרגשת אדמעות. 20 שנה בדיוק, פחות 2.5 חודשים, אני משדרת ברשת ג' חוץ מאשר שנה שנסעתי לארה״ב ושידרתי גם שם, לא היה יום, חוץ מכל מיני מכאילו מחלה שלא התחשתי להגיע ו... צלצלתי לרדיו ואמרתי, עד יכולה, עד לא יכולה לדבר, ורציתי חופש. אז שידרתי יום-יום, יום-יום. כך נפרדה מאיתנו מרשת ג' שוש אתרי, והיום אנחנו נפרדים ממנה.
אפריל 96. אפריל 96. קובי מנורה, תודה רבה לך. תודה, אופר. בגימל כעת 43 דקות פרסומת. תשמע, היה לי אתמול נקר. נקר? זה היה גדול. חבשות היית גדול. לקטע האחרון, חבשות שלך. מה?